שלום לכם, אחר צהריים טובים. לאלה מכם שעוד היו בבוקר ונמצאים עד עכשיו, נראה לי מגיע צל"ש על אורך רוח והתמדה. אני לפחות, היה לי מאוד מעניין היום, אני מקווה שגם לכם. בשעת הסיאסטה הזאת, השאלה באמת למה אין דווקא, רציתי להראות את שם ההרצאה. אני רוצה בעצם לבחון בהרצאה הזאת את השאלה, בעצם אני רוצה לבחון את תוכנית התקשוב שמתרחשת כיום באופן כלל מערכתי, ולשאול את השאלה, אם אנחנו מדברים על מושג של פדגוגיה מהותית, שאני אגדיר אותו ואסביר אותו במהלך הדברים שלי, באיזה מובן הפדגוגיה המהותית אכן תבוא לידי ביטוי בהטמעה של תוכנית התקשוב. האמת היא שההרצאה של אנדריאס שלייכר עשתה לי חלק גדול מהעבודה, ואני חושבת שהיא חסכה לי המון מילים, כי בעצם הוא הסביר עד כמה המטרה החשובה בעצם של החינוך לעתיד היא עבודה על היכולות הקוגניטיביות של תלמידים. הדברים האלה נמצאים במסמכים של הרבה מאוד ארצות היום, כמובן שהרבה מאוד ארצות היום הולכות בעקבות ה-OECD ומאמצות את הדברים האלה. בישראל למשל, במסמך מדיניות שאומץ על ידי משרד החינוך ב-2007, נכתב כך, לאור האתגרים של המאה ה-21, דרוש שינוי בדמות הבוגר, הבוגרים העתידיים זקוקים ליכולות חשיבה גבוהות, שתאפשר להם לרכוש במהלך חייהם ידע חדש, תוך הפעלת שיקול דעת, יצירתיות וביקורתיות. אז אני באמת מציעה שאנחנו ננסה קצת לעלות מתוך הפרטים ולחשוב קצת בגדול, מה בעצם היינו רוצים שתהיה דמותו של הבוגר של מערכת החינוך במאה ה-21, ואיך כל זה מתקשר למה שאנחנו עושים או לא עושים בבתי הספר. אנדריאס שלייכר, אני אקריא לכם משפט אחד שאני רשמתי ממש בציטטה ממנו, הוא כתב כך: "The real question is whether students have the cognitive abilities to benefit from technology." הדברים האלה בעצם נמצאים ברמה הרעיונית וברמת הגדרת המטרות ההצהרתיות, גם במסמכי המדיניות של תוכנית התקשוב. ומה שאני עשיתי בימים שקדמו לכנס, אני פשוט חרשתי את המסמכים האלה, לפחות את המסמכים שנמצאים באינטרנט, כי אחרים לא היו לי, וראיתי את זה שם שחור על גבי לבן. והנה למשל, בחזון ובתפיסה, מתוך מסמך האב של תוכנית התקשוב הלאומית, כתוב שם כך: הכנת בוגרי מערכת החינוך לדרישות עולם העבודה והאקדמיה של המאה ה-21, יוצאת מהנחה שהמיומנויות הנדרשות שונות מאלה שבמאה ה-20, ועל מערכת החינוך להתאים את עצמה לדרישות הללו. וכאן בעצם הם מצהירים על זה שהם מאמצים מסמך מאוד ידוע בינלאומי, שנקרא The Partnership for the 21st Century Skills, והם מפרטים מים, אני לא אפרט את הכל, אני אקרא רק עוד קטע נוסף קטן. התוכנית הלאומית להתאמת מערכת החינוך למאה ה-21 נותנת תשתית טכנולוגית פדגוגית להקניית מיומנויות אלה, ולאפשר הכנת בוגרי מערכת החינוך הישראלית להתמודדות בשוק העבודה והאקדמיה הגלובלי, תוך כדי מטרה להכין את מדינת ישראל להתמודדות מול האתגרים העתידיים, המקומיים והגלובליים, הכלכליים, התרבותיים והביטחוניים הנמצאים בפניה. לכאורה, נראה שהכל מתאים, נכון? הכל נראה טוב. גם ספציפית מדובר פה על חשיבה ביקורתית ויכולת לפתרון בעיות. בעולם דינמי המחייב, שוב זה מתוך תוכנית התקשוב מה שאני קוראת, כן? בעולם דינמי המחייב חדשנות, יכולת חשיבה וניתוח גבוהים, יש להכשיר את התלמידים להיות יזמים יצירתיים וממציאים מקוריים ושונים בחשיבתם. בעלי יכולת לזהות קשרים חדשים במושגים, לזהות אסטרטגיות שונות בתהליך ובמשימה, תלמידים בעלי עמדות ודעות, יכולת ניבוי, פיתוח אינטואיציה, ספקנות, חשיבה ביקורתית, חקירה ובחירה, חשיבה מטה-קוגניטיבית. אגב, כל הדברים האלה נמצאו גם במצגת של אנדריאס שלייכר, אם שמתם לב. אני שמתי לב כי אני הסתכלתי במיוחד עליהם ואני ממש רשמתי לי אותם.
אז הנה כאן מדינת ישראל ברמת ההצהרה, במסמך של תוכנית התקשור, כל הרעיונות והמטרות ברמה של פיתוח היכולות, יכולות החשיבה של התלמידים באמת על מנת להתאים אותם להיות אזרחים בעולם של העתיד, נמצאים שם. אבל מה שאנחנו יודעים, ואני יודעת את זה מהניסיון שלי כיושבת ראש מזכירות פדגוגית, שעשינו הרבה עבודה בכיוון הזה של לפתח יכולות חשיבה אצל תלמידים, מה שאני יכולה לומר לכם זה שהכנסת שינוי בתהליכי הלמידה וההוראה בכלל והמתוקשבים כל שכן, על מנת שהם יממשו את המטרה הזאת, זה אתגר מאוד מאוד מורכב. יש פה פער מאוד גדול בין מה שאפשר להגיד ובין מה שאנחנו יודעים בעצם היום לעשות. עכשיו, הדבר הזה גם נכתב היום על ידי גדולי האנשים שחוקרים את התחום של הכנסת שינוי חינוכי, ובעצם אם נסכם הרבה מאוד מחקרים, בעצם אנחנו יודעים שבמהלך המאה ה-20 היו בהרבה מאוד ארצות, הרבה מאוד מסמכים של מדיניות חינוך, שגרמו להמון המון שינויים במערכות חינוך. מערכות חינוך כל הזמן משתנות. חלק מהם עסקו באופן ספציפי בלמידה והוראה, וחלק בכלל לא. אבל בשני המקרים, גם אלה שכן עסקו בלמידה והוראה, מסתבר מבחינה לאחר, ממבט לאחור, שהלמידה וההוראה נשארו באופן מאוד מאוד מפתיע, קבועים ובלתי משתנים, ואני חושבת שהשקפים הראשונים שלך היו יכולים להיכנס במצגת הזאת שלי כאן, והיו יכולים מאוד מאוד להתאים, בעצם מעט מאוד השתנה. אנחנו כן יודעים איך לעשות שינויים מוצלחים בלמידה והוראה, הבעיה היא שאלה מתרחשים בדרך כלל בקנה מידה מאוד קטן, ברמה של פרויקטים. ואנחנו כקהילייה מדעית וכקהילייה של פרקטישנרס בעצם לא יודעים איך לעשות להם אפסקיילינג, איך לעשות להם הטמעה רחבה. והשאלה שצריך לשאול, האם זה חשוב? אני רוצה ללכת בעקבות אלמו ולטעון שזה מאוד מאוד חשוב, מכיוון שאלמר אומר, learning and instruction are the heart of education, ואם אתם זוכרים, גם עם זה בעצם אני פתחתי את ההקדמה ליום כולו היום. ואלמור כותב ככה, the closer an attempted educational change gets to the core of education, כלומר כמה שהוא מגיע, השינוי שאנחנו מנסים להכיל על מערכת, נוגע יותר ויותר קרוב ללב של החינוך, כלומר למה שבאמת קורה שם בתוך תהליכי הוראה ולמידה, the less likely it is to succeed on a large scale. לאור כל הדברים האלה נשאלת השאלה, האם תוכנית התקשוב הישראלית מתמודדת כראוי עם האתגר הזה, שהוא באמת אתגר מאוד מאוד גדול, וזה אתגר שאני רוצה להזכיר לכם, אני לא באה ומשליחה אותו מבחוץ, זה אתגר לפי אחת המטרות של תוכנית התקשור, לפי חלק גדול מהמטרות של תוכנית התקשור בעצמה. ובעצם יש לי טענה מרכזית אחת בפרזנטציה הזאת, והיא שברמת ההצהרה והמדיניות, המטרה הזאת מופיעה במקום מרכזי בתהליך התקשור. אבל ברמת הפרקטיקה ומימוש המדיניות, יש להטיל ספק באופן שבו היא ממומשת. ובעצם אני רוצה לנצל את יתרת הזמן שלי כדי להסביר את הטענה הזאת יותר לעומק ולבסס אותה. במסמך האב של תוכנית התקשוב נאמר שמטרת השימוש המושכל בטכנולוגיה היא קידום תהליכי ההוראה הן ברמה הפדגוגית והן ברמה הניהולית. ברמה, סליחה, של הניהול הפדגוגי. אני חוזרת את זה כי אני חשבתי על השקף הבא, אז אני כבר לא קראתי את זה נכון. תהליכי ההוראה, אנחנו רוצים לקדם אותם גם ברמה הפדגוגית וגם ברמה של הניהול הפדגוגי. ניהול פדגוגי הכוונה ליומן שראינו, להכנסת היעדרויות, אבל גם לדברים פדגוגיים יותר רציניים, כמו למשל לקבל את המשוב המיידי על המצב של כל ילד ולקבל תמונה ב-real time במהלך השיעור על מה מי הילדים שמתקשים כדי שהמורה תוכל לגשת ולתת להם טיפול מתקן. אבל בשביל לענות על השאלה שאני שאלתי, אני רוצה לעשות הבחנה נוספת ולחלק את הרמה הפדגוגית עצמה לשתי רמות משנה. ואני רוצה לעשות הבחנה בין מה שאני אקרא לו פדגוגיה של מבנה ההוראה, למה שאני רוצה לקרוא לו פדגוגיה של מהות ההוראה. וההגדרה היא כזאת,
אני חייבת לומר שזאת הגדרה שאני חשבתי עליה רק בימים האחרונים, אז יש פה בהחלט עוד מקום לשיפור בפיינטיונינג, ואם יש לכם הערות על זה, אני אשמח לשמוע אותם אחר כך. אבל אני חושבת שההגדרה, בואו נגיד, הטנטטיבית, נכון לעת עתה, כמו שאומרים במדעים, היא כזאת. פדגוגיה של מבנה ההוראה, בעיניי, עוסקת בפעילויות שמארגנות את מהלך ההוראה והלמידה. כגון למשל, למידה בקבוצות, אולי יש פה כמה אנשים שרצו לזרוק אותי עכשיו בכל המדרגות, אני חושבת שגם שימוש בטכנולוגיה הוא פדגוגיה של מבנה ההוראה, כתיבת עבודות חקר למשל וכן הלאה. זאת אומרת, זה דברים שמשנים את הארגון ואת הפעילויות שמתרחשות בכיתה. לעומת זאת, פדגוגיה של מהות ההוראה עוסקת בעיניי בתבניות העומק של ההוראה והלמידה, כגון הוראה לשם ההבנה, השגת שינוי באופן שבו תופס תלמיד מושגים ותהליכים, שילוב חשיבה בהוראת התכנים, שימוש במטה-קוגניציה, אימוץ תהליכי הערכה, בודקים יכולות חשיבה ויישום של הנלמד להקשרים חדשים, גם הנושא הזה של יישום להקשרים חדשים, גם כן מופיע בצורה מאוד חזקה אצל שלייכם. מה שאני רוצה לטעון זה שכדי להשיג את השינוי המיוחד בדמות הבוגר, נדרש שינוי עמוק בפדגוגיה של מהות ההוראה, ולכן בעצם זה השינוי שאליו אנחנו מייחלים, זה השינוי המרכזי שאנחנו רוצים אותו. ואני רוצה לטעון שהפדגוגיה של מבנה ההוראה באה בעצם לשרת את הפדגוגיה של מהות ההוראה. עכשיו, הדברים הם כמובן מאוד קשורים זה לזה. למשל, עבודה בקבוצות היא יכולה לגרום לשינוי השיח הכיתתי. אתם יודעים ששינוי השיח יש לו, נתעלה באילנות גבוהים, אני רק מזכירה לכם את ויגוצקי, שינוי השיח ישר יכול להוביל לשינוי קוגניטיבי. גם תהליך התקשוב הוא בבסיס של השינוי בפדגוגיה המבנית, אבל זה יכול להיות שינוי מאוד מאוד מהותי בפדגוגיה המבנית. עצם הכנסת הטכנולוגיה יכולה להביא לשינויים מאוד מהותיים בהוראה והלמידה, למשל, המחשה, ברגע שאני המחשתי, זה כאילו ברמת הפעילות, אבל זה כבר עושה שינוי מאוד גדול בתפיסה הקוגניטיבית של הילד, את החומר שהוא לומד. אם התלמיד יותר פעיל, עברנו ללמידה פעילה, שהוא יש כזה ים של ספרות, על מה זה עושה לילד מבחינת החשיבה וההבנה שלו. הנושא נקשור את זה לעניין של של הניהול, המעקב אחרי כל תלמיד ומשוב מיידי יכול לעשות שינוי מאוד מהותי בדרך הלמידה. האפשרות להתחבר כל כך הרבה יותר טוב לעולם שמחוץ לבית הספר, העובדה שהידע לא חייב יותר לבוא בספרים דיסציפלינריים היררכיים, אלא יכול להיות ידע רחב. כל זה הוא לא מעט. אבל אפשר לעשות, יש אפשרות לעשות את השינויים, כל השינויים שהזכרתי, להרבות בפעילויות מתוקשבות מכל הסוגים ובכל הרמות, ועדיין להישאר ברמות קוגניטיביות נמוכות, ללא הגשמת המטרות שאני הזכרתי קודם מבחינת פיתוח יכולות המאה ה-21 ברמה של סוג האזרח החושב שהיינו רוצים שיהיה אזרח העתיד. אפשר לעשות את כל הדברים האלה מבלי שבעצם הילד יידרש ליצור ידע עמוק ואינטגרטיבי, מבלי שהוא יידרש לשאול שאלות אמיתיות ועמוקות, מבלי שהוא יידרש להבין מקורות מידע לעומק, מבלי ש... סליחה, נפתח אצלו את היכולת לבקר ולהעריך מקורות מידע, ליצור אינטגרציה של המידע, לקיים שיח שמבוסס על טיעונים מנומקים, להשיג מסקנות תקפות ועוד שורה שלמה של דברים. ואני חושבת, ואני חוזרת פה למשפט שאמרתי בבוקר, הוא עצוב, אבל אני חושבת שאנחנו צריכים כל הזמן לזכור אותו, שבחינת ניסיונות בישראל ובעולם להכנסה מערכתית של תקשור לבתי הספר, רוויה בניסיונות עצובים בהם הטכנולוגיה אולי הוטמעה, והיו הרבה שינויים בפעילות, אבל לא הושג שינוי מהותי בדרכי ההוראה והלמידה מבחינת העומק. וכאן אני רוצה לומר כך, התקשור הוא לא תנאי הכרחי למימוש שינוי בפדגוגיה של מהות ההוראה. אפשר לשנות את הפדגוגיה של מהות ההוראה, וג'ת שעושים את זה בהרבה מאוד מקומות, בלי טכנולוגיה. טכנולוגיה יכולה לאפשר לעשות את זה יותר טוב. אבל עצם הכנסת התקשור היא גם לא תנאי מספיק בשביל זה. עכשיו אני רוצה לחזור למסמכים של תוכנית התקשור, ואני עשיתי שיעורי בית להרצאה הזאת, ובאמת בחנתי אותם לעומק.
והמסמכים האלה מעידים שהשינויים בפדגוגיה המהותית קיימים, יש להם ייצוג טוב ברמת המטרות והצהרות, אבל הם חסרים לצערי הגדול במימוש הפרקטי. זה בא לידי ביטוי כשאנחנו משווים את המטרות במסמכי האב עם ממדי הביצוע והדפוקות שנמצאים בנספחים. ושם כשהולכים לנספחים, רואים שהיישום של תוכנית התקשוב כולל המון המון פרטים שנוגעים להטמעת הטכנולוגיה והניהול הפדגוגי, ואני רוצה לתת מחמאה. נראה שהוקדשה המון תשומת לב לתכנון מאוד מאוד קפדני, עם הרבה חשיבה של המהלך בתחומים האלה, וזה טוב, וזה חשוב, ואני חלילה לא מנסה לזלזל בזה. זה כולל גם הרבה אמירות ברמה של הפדגוגיה המבנית. כמה שיעורים, באיזה גילאים, באיזה מקצועות, יהיו שיעורים מתוקשבים, איזה סוגים של פעילויות מתוקשבות, מתוקשבים יעשו, כל זה נמצא שם. אבל יש רק מאוד מאוד מעט אמירות ברמה של הפדגוגיה המהותית. כלומר, מה שאני בעצם רוצה לטעות זה שכדי להשיג את המטרות המורכבות של פיתוח דמות הבוגר עם קישורים אינטלקטואליים ברמה גבוהה, זה מחייב ביטוי הרבה יותר רחב של המטרות האלה, גם ברמה של מדדי הביצוע והדפוקות. האם זה אפשרי? אני חושבת שזה אפשר, זה קשה, אז אני אומרת שזה קשה כי אני הייתי שם ואני ניסיתי, ואני יודעת שזאת לא עבודה קלה, אבל אני גם יודעת, כי אני הייתי שם, שזה אפשרי. נדרשת המון המון השקעה במה? קודם כל, בפיתוח מדדים כמותיים שיבדקו את הדברים האלה, אבל חייבים להיות גם מדדים איכותיים. זה לא יכול להיות שאנחנו נמדוד דברים כמו המבנה עומק של חשיבה והבנה אך ורק באמצעות מדדים כמותיים. זה דבר שקשה לעשות אותו, שיקר לעשות אותו, גם לפתח וגם להפעיל, אבל אין מנוס מלעשות את זה. אם לא נעשה את זה, נשאר עם אותם מדדי דפוקות וביצוע שאנחנו יודעים בקלות לבדוק, שקל לבדוק, ואנחנו הולכים לחפש את המטבע מתחת לפנס, ולעשות את הדברים שאנחנו יודעים איך לבדוק אותם, ולא שם אנחנו רוצים להיות. עוד נקודת ציון לשבח לתוכנית, זה שהיא למדה מהלקחים של תוכניות קודמות, ושמה המון המון דגש על פיתוח מקצועי. אבל, לצערי, שוב, הפיתוח המקצועי לא מקדיש מספיק תשומת לב לפדגוגיה מהותית. בעצם, אם אני מסתכלת על נספח אחד, תפוקות ותוצאות, אז ברמת המורה, המטרה של חשיבה ביקורתית ויכולת פתרון בעיות שהופיע כל כך חזק במטרות, בעצם לא קיימת שם בכלל ברמת התפוקות. ברמת התלמיד, כן מופיע סעיף של חשיבה ביקורתית ויכולת לפתור בעיות, אז אני רוצה לשאול, יש המון מחקרים שמעידים שלמורים יש חסרים רציניים ביכולות האלה. גם ברמת של ידע תוכן של יכולות החשיבה שנדרשות, וגם מבחינת הידע, סיום של פתאות כתיב, וגם מבחינת הידע הפדגוגי שנדרש כדי לעבוד על היכולות האלה עם תלמידים. אבל אני רוצה לשאול, אם זה לא, אם ככה, אם זה לא יחלל בפיתוח המקצועי כמטרה מפורשת ועיקרית, מניין יהיו למורים הכלים לעבוד עם התלמידים? תזכרו שצוות תלמידים זה כן מופיע במדדי תפוקות, תפוקות וניתוח. עכשיו, יש שאלה מאוד קשה, אם ניתן בכלל לקדם מורים מבחינת היכולות הנדרושות האלה. אני יכולה לספר לכם גם על ניסיונות שלי, וגם, כלומר לא שלי, אלא שאני הייתי מעורבת בהם, באופק הפדגוגי, וגם התנסויות בעולם שחלקן הוזכרו כאן היום. עבודה מאוד מרתקת בתחום הזה שנעשתה בוונקובר, בקנדה, בבוסטון, בקונטיקט בשנות ה-90, בפינלנד, ששוב שמענו על זה היום. ההתנסויות האלה מראות שהתשובה על השאלה הזאת היא חיובית, אבל כדי שזה לא קורה לבד, כדי שזה יקרה, נדרשת מטרה מפורשת ותוכנית עבודה מפורטת. לא, זה לא יותר קל לעשות את זה מאשר לגרום לזה שכל מורה ידע איך משתמשים בלוח חכם. אז אם ללוח חכם נדרש תוכנית עבודה כל כך מפורטת, למה חושבים שהתחום הפדגוגי הזה שאני אומרת לכם שזה יותר מורכב, שזה יקרה לבד בלי תוכנית עבודה? אז נדרשת בעצם עבודה מאוד יסודית, גם בתחום הזה, בנוגע לתכנים ולפדגוגיה.
נדרשת עבודה על דרכי עבודה לקידום ההבנה והחשיבה בתוך תוכני הלימוד. אני חושבת שראינו היום דוגמאות לזה, גם בעבוד, אני לא רוצה להזכיר כל אחד, אבל אני חושבת שבכל ארבעת המושבים שהיו היום במושב שלפני ארוחת הצהריים, ראינו דוגמאות מרתקות לדברים האלה. אבל תזכרו שאולי פרט למתח, אני לא יודעת, זה לא דברים שהם ממש נמצאים היום לצערנו ברמה המערכתית. נדרשות, כפי שאמרתי, דרכי הערכה מגוונות לבדיקת המטרות האלה ברמת המורה והתלמידים, ועוד דבר שהוא מאוד מאוד חשוב, ושוב שלייכר הזכיר אותו, נדרשת אווירה של אמון בכל המערכת, ולא אווירה של סיכון. אני לא רוצה לגלוש פה להרצאה שהנושא שלה הוא לגמרי אחר, וזה המקום של מבחנים עתירי סיכון וכל המרוץ אחר הישגים, אבל מה שאני רוצה לומר ממש בשתי שורות, סיכום של הרצאה אחרת, זה שבשביל שמורה יוכל לעמוד בכיתה ולהיות חופשי, לפתח אצל התלמידים שאלת שאלות וביקורתיות ויצירתיות, הוא לא יכול להיות באווירה של פקיד קטן שבא בבוקר לעבודה ויודע שהוא צריך בסוף היום למלא 20 טפסים, כי אם לא יקרה לו X, Y או Z. אז מה שאני רוצה לומר זה שתנאי, חוץ מזה שיש כאן עבודה שהיא עבודה מאוד מאוד קשה ועבודה מאוד מפורטת, שאנחנו באמת רוצים להגיע למטרות האלה, חייבים לעשות אותה, לדעתי זה רק יכול לבוא במערכת חינוך שיש בה אמון ולא סיכון, וזה אגב הרוח שנמצאת בפינלנד, וזאת גם הרוח שהייתה בקונטיקט לפני 10 שנים, שהם הגיעו פתאום להישגים מדהימים, אגב גם במבחנים סטנדרטיים. בעיה נוספת באה לידי ביטוי במסמך שמדבר על בניית תוכנית העבודה והנחיות ליישום. יש לנו, אם אנחנו בוחנים את המסמך הזה, אנחנו מגלים מבנים וקטגוריות מאוד מאוד מפורטות של מדדי תפוקה וביצוע. אני העתקתי פה רק כמה דוגמאות שהמנהלים נדרשים לדווח עליהם בצורה מאוד מפורטת. ושוב, גם כאן רוב המדדים מתייחסים לניהול הפדגוגי ולפדגוגיה המבנית, לדוגמה, הפעלת שיעור ממוחשב אחד בשבוע בכל אחד מ5 מקצועות הליבה. אחרי שאנחנו מתקדמים ועובר עוד זמן, אז הפעלת 2 שיעורים ממוחשבים בשבוע בכל אחד מ5 מקצועות הליבה, או הפעלה שוטפת של מערכת הניהול הפדגוגי, ועוד יש טבלאות שלמות של מדדים כאלה. ומעט מאוד מצאתי כמה שורות, אפילו ציינתי לכם, כדי שלא תגידו שאני לא הוגנת, אני אפילו ציינתי איפה זה נמצא, מעט מאוד מתייחס למה שאני קראתי לפדגוגיה מהותית. זאת אומרת שתשומת הלב היא לא על ההיבטים האלה. היות שתשומת הלב היא לא על זה, והיות שכל כך קשה ממילא להכניס בהם שינוי, אני מאוד חוששת שהשינוי הזה, הסבירות שהשינוי הזה אכן יתרחש, היא נמוכה. אני מחברת את זה לקולות שאני שומעת מהשטח בצורה לא פורמלית ולא מחקרית, הרבה מאוד קולות שטוענים שיש לחץ חזק מאוד מלמעלה לעמוד בכל המדדים ולמלא, לעמוד בכל המדדים, אני לא חושבת שזה דבר רע לכשעצמו, אבל למלא המון דוחות, ואין זמן, אומרים לי בשטח, בעצם, כי כל כך אנחנו עסוקים עם הדברים האלה, שאין בעצם זמן, לא נשאר לנו זמן לעבודה על פעולות העומק שנדרשות. אני חושבת שדרך אגב שיש מקום למחקר אמפירי, הדברים האלה שאני, נדמה לי שאני שומעת אותם באופן אנקדוטלי, נדמה לי שיש מקום למחקר אמפירי שיבדוק באמת כיצד הלחץ הזה של עבודה על המורים, הלחץ הזה משפיע על עבודת המורים בפן של העיסוק במבנה העומק של ההוראה והלמידה בסביבה המתוקשבת. אם לסכם, זה שני שקפים בקיצור של סיכום, אני העליתי פה מספר נקודות. אחד, אני הצבעתי על פער שקיים בתוכנית התקשוב הלאומית של ישראל היום. קיים פער בין מדיניות שמצהירה על מטרות בתחום הפדגוגיה המהותית, ובעיקר בכל הנוגע לפיתוח הבנה, חשיבה, יוזמה ויצירתיות באמצעות התקשוב, לבין ההטמעה והביצוע. אני מצביעה על צורך שאם אנחנו רוצים שהמדיניות הזאת אכן תמומש, חייבים להתייחס לנושאים האלה כאל מטרות מפורשות בתחום התקשוב, שדורשות אף הן תוכנית עבודה מפורטת ומסודרת,
זה חייב לקבל ביטוי רציני ומספק בפיתוח המקצועי של המורים. אנחנו חייבים לפתח, אבל לא רק לפתח, גם להפעיל מדדים גם כמותיים וגם איכותיים של דפוקות וביצוע גם של המטרות האלה, גם ברמת התלמיד וגם ברמת המורה, כי אחרת אין מה לעשות. אם נדרשים לדפוקות בתחום X ולא נדרשים לדפוקות בתחום Y, אז תחום Y לא יקרה. זה כל מבנה ארגוני הכי פשוט יכול להגיד לכם. נקודה נוספת, פיתוח אווירה של אמון ולא סיכון. המילה סיכון פה באה מ-high-stakes testing, כן? פיתוח אווירה של אמון ולא סיכון ומתן האוטונומיה הנדרשת כדי שמורים ותלמידים יוכלו לעסוק בלמידה, עתירת תובנה וחשיבה. ואני רוצה לסיים, בדומה לשיזף, עם איזה שהם רעיונות לתחום המחקרי, וכאן אולי גם קריאה ליוזמה לנסות לחשוב איך אפשר לעודד מחקרים בתחום הזה. אני חושבת שחסרים לנו מחקרים שיעסקו בקשר שבין תהליך התקשוב ושינוי מהותי בפדגוגיה. למשל, שאלה שאותי מאוד מעניינת, ואני לא יודעת את התשובה עליה, איזה ידע מורים נדרש? זאת שאלה שהיא שאלה מהותית, גם ברמה התיאורטית, אבל גם ברמה הפרקטית. אם אנחנו רוצים באמת לבנות תהליך של פיתוח מקצועי שיאפשר באמת למורים לעשות את זה, אנחנו יודעים מעט מאוד ברמה המחקרית למה הם זקוקים. איזה תיווך נדרש בסביבה המתוקשבת כדי שאכן יחול שינוי מהותי ברמת העומק של הלמידה? המושג הזה של תוכניות שהן teachers proof, אנחנו יודעים שזה לא עבד עם הפנס קסם וזה לא עבד עם עם שום דבר זה לא עבד, עם כל הטכנולוגיות ועם כל התוכניות שניסו אי פעם. המורה חייב להיות שם כדי לתווך את הטכנולוגיה. ומה בדיוק סוג התיווך שהוא יכול לתת והוא צריך לתת כדי שיחול שינוי? לא רק שאני אוכל לסמן שעשינו שלושה שיעורים במקצוע בשבוע, אלא כדי שבאמת יחול איזשהו שינוי מהותי בחשיבה של התלמידים ובהבנה שלהם בעקבות השיעור הזה, אנחנו יודעים על זה מעט. באיזו מידה ובאילו תנאים התקשוב אכן מביא לשינוי המהותי שאליו אנחנו מייחלים. תודה רבה.